Все, я уже стадарче. И стадарче, тогда. Ратите из рами ели, а вали стадарче. Где видео? От мята нахна над хиль. Окей, а тем шумим очи, кен? Хевре? Шумим. Шумим, а не скажете, что они льо мокрит на шнее ход. Фозе мокен в клад. Зел, а сейчас в коле сидерим осина, и в шарле отхил. А за йома нахну в рим ле гес. Шур шавара нахну ламадну аль сина, аль хомером лета. והיום אנחנו ממשיכים בחומרי מלטה ונדבר על גבס. אז גבס, זוכרים מה זה חומר מלטה אווירי, מה זה חומר מלטה הידרובילי? חבר'ה? אני אשמח לחזרה קטנה. שנייה, אני רק אסדר. אני רוצה שאני אראה את עצמי, שאני יודע. איך אני עושה את זה? איך אני עושה את זה שאני... טוב, ככה אני רואה את כולם בעצמי. אם זה לא הפריע לי למצגת. כן? אז בסדר. יש מישהו שזוכר? אם לא, אני... אווירין זה חומר שואב אוויר ומתקיים באוויר. אווירי שהוא מתקיים באוויר וגם נכון. הידרובילים זה חומרים שואבים מים, שהם יכולים להתקשות במים ולחיות במים. הידרובילים, כן, נכון, נכון מאוד. אז החומרים הידרובילים אלו שהם אוהבים מים, שהם גם מתקשרים במים, גם מתקשים במים, גם מתקיימים במים. ואווירי, שאם אין משהו, אם חומר או לא מתקשר במים, או שהוא לא מתקיים במים, אז הוא אווירי. גבס, אנחנו יודעים כשאנחנו שוברים יד נגיד, שמים לנו גבס, אם רוצים להוריד, מה עושים? שמים למים, כן, וגבס מתמוסס במים, אז הוא לא מתקיים במים, אז זה חומר אווירי, כן? הוא כן מתקשר במים, גם מתקשר במים, אבל הוא לא... עכשיו אתם שומעים? כן, אוקיי. שומעים, יפה. אז אני לחצתי לנו, לא יודעת מה הוא רוצה ממני. טוב, בואו נמשיך. אז, סיד. אוי, סליחה. גבס, כן? גבס, הוא מורכב מסידן גופרתי. זה בדרך כלל, כמו שסיד, אתם זוכרים שהוא מורכב מסידן פחמתי, כן? אז גבס... הוא מורכב מסידן גופרתי, זה ההבדל בין גבס לסיד. ומשתמשים בדרך כלל, או ב... עכשיו אנחנו טיפה נלמד יוונית, או באנהידריד, או בהמידריד. הידריד, אתם כבר יודעים, הידרומים, כן? אן, שזה לא. אז אין בו מים, כן? כאן. אז זה אנהידריד, פשוט תזכרו את זה, והמי הידריד זה חצי. אז מה שאתם רואים כאן, חצי מולקולה מים. לא משתמשים בחצי מולקולה מים כמובן, אז מה זה אומר? כאילו מה האקטיב הזה אומר? שלשתי מולקולות של סידן גופרתי הולכת מולקולה אחת של מים. בסדר? אז זה מה שאומר שכאילו אומרים בנהוג לכתוב בצורה הזאת, אבל זה מה שיש. היה, עכשיו שאלה? כן. עכשיו, בדרך כלל יש במקלחת או משהו כזה, עושים את, ה,
הם שמים מה שנקרא גבס שלא מושפע ממים. עכשיו, את אמרת שהגבס הוא פשוט מתמוסס במים. נכון, נכון. אנחנו נגיע לזה היום. אנחנו נדבר על מוצרי גבס ונדבר על זה. מה שאני, אני לא זוכרת או מקים או מקבוצה אחרת, שאלו כמעט אותה שאלה שבשיעור שעבר, חבר'ה, אם יש איזשהו חיסרון, כמובן שזה שהוא מתמוסס במים, זה גם יתרון, גם חיסרון, היום אנחנו נדבר על זה. חיסרון זה שהוא מתמוסס, אנחנו לא, מה שאתה אמרת, לא יכולים להשתמש בו לא במקלחת, לא במטבח, כן, אם אנחנו מבשלים הרבה, אבל גבס משתמשים, כן, במטבח, לא כקיר חיצוני. אז יש בעיה, אנדסים מי שמתעסק בחומרים, או מדענים מי שמתעסק בחומרים, תמיד חושבים מה לעשות כדי להתגבר על זה. כאן, גם כאן, אותו דבר, יש כל מיני מוסיפים לתוך הגבס שהם דוחים מים, אז היום באמת יש גבס שאפשר להשתמש אותו במקומות אחרים. בסדר, היום אנחנו נדבר על זה גם. בסדר, אבל גבס רגיל, בלי תוספות האלו, הוא כן מתמוסס במים. בסדר? בסדר גמור, תודה. עכשיו, הגבס, מה שאנחנו משתמשים בבנייה, ברפואה, בחול וחול, איפה שאנחנו משתמשים, אז או, כאילו, המקורות של גבס, או מקור טבעי, או מלאכותי, כן? המקור טבעי זה סלע גבס, שזה בצורה דיהדרית. בדרך כלל הוא נמצא בצורה דיהדרית. שוב, מה זה אומר דיהדרית? הידרית, אנחנו כבר יודעים שזה מים, כן? ודי זה שתיים. אז למולקולה אחת של סידן גופרתי, יש שתי מולקולות של מים. בסדר, זה דיהידריד, להיזכר את זה. בסדר, זה מה שאתם צריכים לדעת. ולפעמים, לעתים רחוקות, הוא נמצא כאנהידריד. למה ככה נדיר? כי גבס הוא אוהב מים. כאילו, אם יש איפשהו אוויר רטוף, או יש איפשהו מים, הוא סופק, עד שהוא מגיע לצורה הזאת, כן? יש מקרים שהוא נמצא בצורה הזאת, אבל מאוד נדיר, ומה שאני כתבתי כאן, שהגבס המקובל בישראל זה הדיהידריד, כן? כך שאתם תדעו. עכשיו, במפעלים, אצלנו בייצור פוספטים, אז גם כתוצר לוואי, אז גבס דיהידריד, מקבלים כתוצר לוואי של מפעלים של ייצור פוספטים. או כל מיני ייצורים אחרים, זה מה ש... בסדר? כן, מקורות, וכן. מה שונה כאילו ב... כאילו מה שיוצא מאשר, בצורת, כאילו שמכינים אותו, או מאשר טבעי, מה ההבדל ביניהם? ההבדל בתוספים, בדרך עכשיו אנחנו עוד מעט, הנה כאן, כן? כמו שאנחנו דיברנו על אבן גיר, באבן גיר תמיד בנוסף לסידן פחמתי, יש כל מיני זיהומים. אותו דבר כאן. אלו בטבעי זה תמיד יש זיהומים ש... כי זה מה שיש בטבע, בתוצר לוואי, תלוי מייצור, אז בדרך כלל הוא נקי יותר. הבנתי, תודה. בסדר? אוקיי,
עכשיו, אותו דבר כמו שאנחנו דיברנו בשיעור שעבר על סין, דיברנו קצת על רקע, כן, ממעון מורכב, ותהליך ייצור. אותו דבר כאן, תהליך ייצור של גבס, זה התהליך ייצור, ואנחנו נדבר עכשיו עליו. דבר ראשון, אותו דבר, אני אשווה, כי זה תהליכים מאוד מאוד דומים, אז שוב, מאוד דומה למה שדיברנו שיעור שעבר על סיד, חציבת אבן גבס. הנה, כאן אתם רואים, זה הגבס, מה ש... מה יש כאן בתמונה? הנה, אתם רואים שזה לא... זה מ... לא זוכרת. לא זוכרת מאיפה, אבל זה לא מצאתי את זה באינטרנט, כאילו לא גבס שם מה שבארץ, הנה כאן כתוב שזה אנהדרית, רואים? אז יש להם את זה. אצלנו בדרך כלל בצורה של אנהדרית. אוקיי, ומה שאנחנו עכשיו דיברנו, שבדרך כלל זה לא תמיד מורכב מאנהדרית, של... גם, אל תתייחסו למספרים האלו שזה חייב להיות 70%, כן? בערך 70% פלוס מינוס וכל מיני זיהומים. הזיהומים האלו נותנים, הדיאדרית נותן צבע לבן והזיהומים האלה נותנים כל מיני גוונים, וזה מה שכאן אנחנו רואים, אתם רואים שוורוד, פתחלת, כן? אז הצבע הזה נותן, נותנים זיהומים כל מיני. אוקיי, שלב הבא, אותו דבר מה שדומה לסיד, גריסת אבן גבס, גריסה ש... כן, פשוט אנחנו מקבלים אבנים קטנים יותר. בסדר? מה שכתוב כאן, הנה, אחרי הגריסה אנחנו מקבלים, מקבלים סדר גודל של אבן גבס, 30 מילימטר, כן? שלב הבא, אחר כך אנחנו טוחנים. הנה, כאן. זה השלב של טחינה, אז פשוט מעבירים למטחינה. מטחינה לא חייבת להיות בולמיל או משהו כזה שכדורית, נפוצה כדורית, אבל יש כל מיני מטחינות. כאן זה המטחינה של איזשהו מפעל. מה שמשתמשים, וכאן כדורים שמשתמשים במטחינה הזאת. בסדר? ואז אנחנו מקבלים אבקה, מנפים אותו, ומקבלים, כמו שעושים מחיטה קמח, כן? אותו תהליך מאוד מאוד דומה. לקחנו חיטה, טחנו, קיבלנו קמח, מה אנחנו עושים בבית או לפני שזה מגיע בבטנו, אז מנפים, כן? ועובר תהליך הבא, קליה, אותו מאוד מאוד דומה למה שעשינו, מה שדיברנו שיעור שעבר לגבי, הנה, כאן, כן, שלב הבא, קליה. אוקיי, אז מה בקליה? מחממים, מחממים את ההפקה שלנו, מה שאנחנו קיבלנו אחרי תחינה, ומה אנחנו מקבלים כאן? אוקיי, אז... מאיה, גם להפקה הזאת... כן? גם להפקה הזאת יש גם, איך קוראים לזה, תופעות לוואי של אם מים נהיה מסוכנת או שזה... לא, בגבס זה לא כזה. בגבס, עכשיו אנחנו נדבר, יש טיפה פליטה של חום, אבל זה נעים. כשאנחנו, יש לנו מעבדה של גבס, כן? זו, המעבדה הזאת היא לא מסוכנת, כן? לעומת המעבדה, מה שאני עזרתי, מה שהיה עם סיד, בגבס לא. כאן אנחנו לא מוסיפים מים, כן? זה הגבס שאנחנו, זה בעצם גבס שאנחנו, שנייה. לא צריכים לחבות גבס, כן, אין את השלב הזה של כיבוי גבס.
תחנו, כן? ושלב הבא אנחנו רוצים בכלייה, מה אנחנו מקבלים בכלייה, המולקולה של דיהידריד מתפרקת ומפרישה מים. כן, אז אנחנו מקבלים המידריד. כן? זוכרים? שמות פשוט D2, המחצי, אז אנחנו מדיהידריד, מים יוצאים, מקבלים המידריד, וזה הגבס שאנחנו קונים בחנויות. בסדר? בדרך כלל קוראים לזה טיח של פריז. כן? Plaster of Paris, כן? זה מה שאנחנו קונים. זה הגבס השימושי בארץ, זה מה שאנחנו משתמשים, אם אנחנו רוצים לעשות משהו מהגבס. כאן חשובה הטמפרטורה. אז אתם רואים טווח הטמפרטורות? א', זה מאוד נמוך, כן? אם אתם זוכרים מה היה בסיד, כליה עשינו ב-1000, 1200 מעלות צלסיוס, אז תהליך הזה יקר, כן? כמה שאנחנו צריכים יותר לעלות טמפרטורה, אז אנחנו צריכים יותר אנרגיה, וזה, אנרגיה זה כסף, כן? לחמם לטמפרטורות גבוהות, זה תמיד אנחנו, כאילו, תהליך יקר יותר. כאן זה תהליך יחסית זול, כן, אנחנו צריכים לחמם לטמפרטורות יחסית נמוכות. אם אנחנו מעלים לטמפרטורות גבוהות, אז אנחנו מקבלים אנהידריד. כמעט ולא משתמשים באנהידריד, זה סתם לידע כללי אני נתתי את זה, משתמשים בטיח פריז. מה שאנחנו קונים בחנויות, אז אנחנו קונים את זה. בסדר? אז שוב, כמו שאנחנו דיברנו שיעור שעבר, שלכל דבר מה שקשור לענף הבנייה תקנים, כאן תקן 198, תקן שקשור לגבס, כאן על הרכב כימי, בתקן הזה יש הרבה דרישות, מה שנתתי לכם על הרכב כימי, והדרישה היא דורשת שהמינימום, מה שיש בתוך הגבס, שמינימום של 75% תהיה את הדיהידריד שלנו, מה שאנחנו קיבלנו. למה הוא מגביל את זה? כי זה חומר הפעיל בגבס, ושאר זה תוספות ש... מה זה ה-2%? זה עוד חומר? איך? ה-2% זה חומר אחר שאנחנו כאילו מוזגים אותו? כן, כן, כי תמיד מה שאנחנו אמרנו, אם אתם זוכרים שיעור שעבר אנחנו דיברנו, שאין חומר טהור, כן? אנחנו קיבלנו גבס מסלע. דיברנו שיש כאן זיהומים, כל מיני זיהומים, כן? כל מיני זיהומים. הם נשארים בתוך הגבס שאנחנו קונים, אבל תקן מקביל. כמה, שלפחות 75% של דיהידריד. בסדר, ואלו כמוצרי מה שיש. כן, אבל זאת היא התכונות של הגבס ההמידריד, נכון? החצי מים. כן, המידריד, המידריד, כן. עכשיו, אם אני הולך לקנות, יש את הגבס שהוא יבש כזה, שמרכיבים אותו כקיר או משהו כזה. זה הכוונה על הגבס שאין לו מים, נכון? אין הידריד. האמת, נראה לי ש... מה, ראיתם בחנויות אין הידריד? אני, כאילו, אם אתה הולך לקנות וכתוב שכאן גבס של פריז, טיח של פריז, פלסטר אוף פריז, זה אין הידריד. האם בארץ מוכרים אנהידריד? האמת, אני לא כל כך יודעת. אני יודעת שזה כמעט ולא שימושי. אז בגלל זה התקן, אתם רואים? תקן לגבס אנהידריד. לאנהידריד, עד כמה שאני יודעת אפילו שאין תקן. יכול להיות שיש, אבל זה לא... אני לא כל כך בטוחה לדעתי שאין אפילו תקן. אוקיי.
בסדר, כי זה משהו שימושי, ואז מכון תקנים מגביל לכל הכיוונים את היצור הזה. בסדר? מה ששוב, אני הבנתי אותך נכון, מה שאלת? נכון, נכון, כן. כן, אז אם אתה הולך לחנות ואתה קונה אבקה של גבס, אתה קונה אמדרית. בסדר? ואחר כך, מה יהיה אחר כך, אנחנו עוד מעט נדבר. הנה, לסיכום, זה מה שאנחנו דיברנו על תהליך ייצור. כן, טמפרטורה, זה מה אנחנו מקבלים. בסדר? עכשיו, שלב הבא, קנינו. מה אנחנו עושים? רוצים לעשות משהו מהגבס, אז אנחנו מוסיפים מים, נכון? מה מקבלים? מקבלים עוגיות, כן? מה, קנינו אבקה, הוספנו מים, שמנו ל... אפילו לא צריך לשים לתנור, הוא מהר מאוד מתקשר, כן? אז מה עושים? ערבוב עם מים, גבס מתמוסס במים, ו... אחר כך הוא מתקשר ומתקשה, ואנחנו נדבר על זה. מה שאנחנו מקבלים, זה מה שאם אנחנו נסתכל על הגבס אחרי שהוא התקשר, זוכרים מה זה התקשרות? חבר'ה? חבר'ה, אתם שומעים אותי? כן, כן, כשהמים יוצאת איך? שפשוט החומר מאבד את כל המולקולות של המים, נכון? לא, הוא לא מקבל... שחומר עובר ממצב פלסטי למוצק. מצוין, כן. זה בדיוק ההגדרה. שחומר עובר ממצב פלסטי למצב מוצק. כן? אז זה התקשרות, ומה זה התקשרות? חבר'ה, מה זה התקשרות? כמו שזה נשמע, לא? גדות המים. נהיה יותר חזק. כן, שחומר הופך... הוא מוצק, אבל הוא מוצק חלש, ועכשיו הוא מתחיל להיות חזק יותר, אז הוא מתקשה. כן, זה התקשות, כן, כמו שזה נשמע, יפה, מצוין. עכשיו, מה קורה כשאנחנו מוסיפים מים? כן, גבס מים, כן, גבס מים, מה קורה עם ה... אוי, אני צריכה לראות מה אתם אומרים, אוקיי, ככה. אז... עכשיו, אנחנו להימדרית מוסיפים מים ומקבלים דיהידרית. זה מה שקורה, כן? גבס כשהוא מתקשר ומתקשר, אנחנו שוב שוב חוזרת לסיד, כן? אתם זוכרים שהיה לנו מעגל, אנחנו עשינו כל התהליך וחזרנו לאבן גיר, כן? אותו דבר כאן, אנחנו עושים כל התהליך וחוזרים לדיהידרית. חבר'ה, כאן כתוב אצלי סמי-הידרית, זה לא טעות, כן? לא יודעת למה אני כתבתי ככה, עכשיו פשוט שמתי לב שכתבתי את זה. אז המי-הידרית, המי זה חצי ביוונית, סמי זה חצי בלטיניות, כן? אז... זה אותו דבר, אנחנו בשיעורים שלנו בדרך כלל משתמשים המידרית, טוב, כתבתי סמי שאתם פשוט עכשיו שמתי לב, בסדר? עכשיו, אנחנו מקבלים שוב דיהידרית, אם אנחנו משתמשים אנהידרית, שבלי... מולקולות של המים בהתחלה, כן? אז כמובן אנחנו צריכים להוסיף יותר מים, כדי שאנחנו נקבל דיהידרית. על הידרית, אם הוא נשמר ככה, כן? שאין בו מים, והוא חי כך, אז הוא לא כל כך מהר מגיב עם מים. אז בדרך כלל מוסיפים לאנהידרית, אם אנחנו משתמשים באנהידרית, אז בדרך כלל מוסיפים בו כל מיני מחישים, כדי שהזרזים, כן, כדי שהתגובה הזאת תתרחש מהר, תלוי מה אנחנו רוצים. תראו,
כאן אנחנו, טוב, אנחנו נדבר על זה בהמשך, ואני אחזור לזה. תסתכלו, אם אנחנו נעשה חישוב, אז בדרך מה שאנחנו צריכים לפי, כאילו חישוב מה שאתם עשיתם בכימיה, אז אנחנו צריכים 18.6% של מים להוסיף כדי לקבל דיאדרית. כאן אנחנו צריכים 26.5% להוסיף מים כדי לקבל דיאדרית. בדרך כלל מוסיפים הרבה יותר, למה? כי אנחנו רוצים לעבוד עם גבס, כן? כך שהוא יהיה פלסטי, כך שאנחנו נוכל לעשות כל מיני צורות ומה שאנחנו עושים, כן? כל היופי שעושים מגבס, אז אנחנו צריכים שהוא יהיה עביד. לקבלת עבידות, כן, מה שאני כתבתי. על עבידות אנחנו נדבר הרבה, כשאנחנו נגיע לצמנט, לבטון, אז אנחנו נדבר על זה ובודקים, זה בבטונים נראה לי. כאן אני רק אגיד כמה מילים, מה זה אומרת מילה עבידות, שאפשר לדבר, או אפשר לעבוד, אפשר לעבוד עם החומר. מה החומר שלנו, גבס, כן? מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לעשות ממנו כל מיני צורות. אז כך שהוא לא יאבד את העבידות, כך שהוא לא יעבור מיד למוצר, כן? שאנחנו, יהיה לנו מספיק זמן לעשות ממנו משהו. אנחנו עוד מעט, כשאנחנו נדבר על תכונות של גבס, אנחנו נדבר שהזמן התקשרות מאוד מאוד קצר אצל גבס. אז בגלל זה, כאילו חוץ מזה שיכולים להוסיף עוד מעקבי התקשרות, גם נדבר על זה, מוסיפים יותר מים שיהיה לנו אפשרות לעבוד עם זה. אבל תמיד לזה יש פיצוי. אם אנחנו הוספנו יותר מים, אנחנו מאבדים בחוזק. גם כשאנחנו נדבר על תכונת של החוזק, נדבר למה זה קורה. בסדר? היום אנחנו נדבר השיעור. אוקיי. עכשיו, כאן. מה שדיברנו על זמני התקשרות. זמן התקשרות, מה זה אומר זמן התקשרות? זמן התקשרות... דרך אגב, במעבדה אנחנו עושים את הבדיקות האלה, במעבדה של גבס אנחנו בודקים זמן התקשרות, אחד מהתכונות מה שאנחנו עושים במעבדה. זמן התקשרות בודקים עם מכשיר ויקה. מה עושים במעבדה, אנחנו נדבר על זה יותר לעומק, אבל... אני אסביר, הנה זה המכשיר, מה עושים? עושים איזשהו, גם לפי תקן, הכל תקני, כן? עושים איזשהו עיסה של גבס, בתקן כתוב שהעיסה צריכה להיות תקנית, וכתוב מה זה עיסה תקנית, כן? אז אנחנו עושים עיסה תקנית של גבס, שמים אותו לכאן, כאילו לתבנית הזאת, ומתחילים לשחרר את, הנה כאן, כאן זה המחט, כן? וכאן זה פשוט סקאלה, זה סרגל. אז מתחילים לשחרר את המחט, ככה שהוא פשוט נופל, כן? הוא נופל לפי החופשית. ואיך הוא? גבס נוזלי, כן? אז הוא מגיע עד הסוף התבנית, כן? אז אנחנו פשוט שומעים פום את המכה של נחת בזכוכית הזאת. ברגע שגבס מתחיל להתמצק, כן? שהוא מתחיל להתקשר, אז המכת כבר לא יכול להגיע עד הסוף, כן? איפה שהוא עוצר. ברגע שמחט עוצר כאן ב-0.5 סנטימטר, ב-5 מילימטרים, אז אנחנו אומרים, אופ,
עכשיו זה זמן תחילת התקשרות, כן? אנחנו עם השעון בודקים, נפל, מחט נפל, עוד לא התקשר, מחט נפל, מתחילים, מתחילים לבדוק זמן מאז שאנחנו מתחילים לערבב גבס עם המים. בגלל שזמן התקשרות כל כך מהר, במעבדה הזאת אנחנו תמיד מהר, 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 נעבוד מהר, מהר, נערבב, מהר, נשים לכאן, כי אנחנו יכולים לפספס את זה. כן? אז בדקנו, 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 הגענו לזמן תחילת ההתקשרות, זמן תחילת ההתקשרות זה פשוט שגבס מתחיל לאבד את התכונות פלסטיות שלו. אחר כך אנחנו ממשיכים, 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 כשנגיע מצד למעלה, כן, ל-5 מילימטרים, אז אומרים שזה זמן סוף ההתקשרות. אז מה שכתוב כאן, שהתקשרות של אמדרית מהירה, אז לא נוח לעבוד עם חומר הזה, אם אנחנו, פשוט אנחנו צריכים למהר למהר, ואם אנחנו רוצים לעשות את הצורות מסובכות, אז אנחנו מוסיפים כל מיני מעקבי התקשרות, כדי שלדחות את הזמן ההתקשרות, כדי שאנחנו נוכל לעבוד. כאן הנדרית מבחינה הזאת הוא נוח יותר, אז כי הוא מתקשר איתי, מה ש... אם אנחנו רוצים להקטין את הזמן ההתקשרות, אז אנחנו מוסיפים כל מיני זרזי התקשרות, אחד מהם זה sit high, וכל מיני זרזים, כך שאנחנו פשוט תלוי מה אנחנו רוצים לקבל. שוב, אין את זה שזה לא טוב או טוב, נגיד זמן ההתקשרות. זמן ההתקשרות מהר זה מצד אחד שזה קשה לעבוד, כן, מצד שני, אם אנחנו לא צריכים לעשות משהו מסובך מגבס הזה, נגיד במפעלים, פשוט במפעל, כמו שזה רובוטים עושים, כן, לא בן אדם, קיבלנו גבס, מכונה עושה ששופכת אותו לתבניות, זמן הקשות קטן, קצר, זה מצוין. אנחנו מפרקים אחר כך תבנית ושוב יכולים להשתמש בתבנית הזאת, אז לא צריכים לקנות הרבה תבניות, זה חיסכון, כן? זה כלכלי. וגם אנחנו בתהליך יחסית קצר, זה גם כלכלי. אז תלוי מה אנחנו רוצים, טוב, רע, אין רק חיסרון באיזושהי תכונה. בסדר? עכשיו, תקן, חבר'ה. יש שאלות? יש שאלות? לא. עכשיו, תקן גם קובע. פשוט רוצה, אוקיי. עכשיו. это зманы тхилят התקשרות. אז יש גבס רגיל שזמן התקשרות נותנים מינימום ומקסימום, מינימום שאפשר לעבוד איתו ומקסימום שאנחנו רוצים, מה שאני עכשיו דיברתי, רוצים שהתהליך תהיה כלכלי, ובדרך כלל משתמשים בגבס המדרית מעוקב שזמן תחילת ההתקשרות 20 דקות, כי אנחנו, כי זה מאפשר לנו לעשות איזושהי עבודה, וכן, וגם תקן מקביל, это זמן מקסימלי, כן, שזה גם מבחינת כלכלי. בסדר? כן. תכונות של הגבס. עמידות ברציבות, כן, אנחנו כבר דיברנו שהכל טוב ויפה, גבס רגיל בלי תוספות שהן נותנות לגבס עמידות לרציבות, גבס רגיל הוא מתמוסס במים. שוב, יש כאן יתרונות ויש כאן חסרונות,
יתרונות שאנחנו יכולים, כן, נגיד, יכולים קל מאוד לעשות תיקונים, כי שמים מים, שמים גבס חדש, נגיד יש לנו חור בקיר או סדק, כן, שמים, אתם יודעים, כן, אנחנו שמים, אז גבר ישן מתמוסס בגבר חדש, בגבס חדש, ואנחנו מקבלים, כאילו מתקנים בלי שום תפרים, בלי זה, אחר כך מלטשים ומקבלים קיר יפה. בסדר? חיסרון ברור שאנחנו לא יכולים להשתמש פה במקומות רטובים. כן? עכשיו, חבר'ה כאן, יש שאלות? לא, אין שאלות. אם יהיו שאלות, אתם תעצרו, כן? אז אם אין שאלות, אני ממשיכה, יש שאלות, תעצרו אותי, בסדר? בסדר. מי יתבייש, כן? אתם יודעים את זה. למה הוא מי יתבייש? אז עכשיו אנחנו ידענו שהוא מי יתבייש, עכשיו אנחנו נדע למה הוא מי יתבייש. כן? אנחנו, מה אנחנו מקבלים? זוכרים מה זה הגבס שלנו? שזה דיהידריט, כן? מה אנחנו עושים? מהתחלה גם היה לנו דיהידריט, כן? הנה, בתהליך כליה אנחנו מוסיפים חום, וגבס, מה הוא עושה? הוא מתפרק, כן? מתפרק ומקבלים מים. אז זו הסיבה כאן שהוא עמיד באש. יש לנו אש לתגובה הזאת, לדיהידרציה, כן? כדי שהוא יתפרק להמידריד או לאנהידריד ולמולקולות מים, אז צריך חום. ברגע שהתגובה הזאת לא תסתיים, הוא דורש ודורש חום והוא מתחמם, כי כל החום הולך לתגובה. אז מה שאנחנו אמרנו, שבטמפרטורות גבוהות, כן? בטמפרטורות גבוהות. מאיה, האנהידריד הוא פחות חסין מאש? כאילו נדלק יותר מהר? עכשיו אני אגיד, אז אש, כן, טמפרטורות גבוהות, אז בטמפרטורות גבוהות אנחנו מקבלים אנהידריד, כן? אז אנהידריד הוא כאילו, הוא די צפוף, כן? הוא לא, כאילו, לא נותן לתגובה תתרחש מהר, כן? אז הוא גם מגן כאילו נגד אש. שנייה אחת. אתה מתכוון שאם יש לנו אנהידריד, אז הוא מהר יותר נדלק? כן. כן, כי אנחנו, כי המים, מים יוצאים, הם גם כאילו מחבים קצת אש, כן? ואנהידריד הוא, שנייה אחת, נכון. אז הוא גם שומר עכשיו על חלק הפנימי, חשבתי שאני טעיתי כאן, קראתי מה כתבתי, לא כתבתי נכון, חשבתי שזה היה טעות במה שכתבתי. אז האנהידריד הוא כאילו לא נותן לחום לעבור לחלק הפנימי, אז הוא גם טיפה מתעכב את תהליך הדיהידרציה,
это, זהו, זו השיבה. זו השיבה שהחום גבס שלנו הוא תמיד באש. מה שאלת, שהנדרית הוא פחות טוב לאש ממה שדיאדרית? כן. סבבה, תודה. הנה, אתם רואים? לא סתם כאן הוספתי את זה. אנחנו, עכשיו כשאנחנו נדבר על מוצרי גבס, אז אנחנו נדבר על לוחות גבס, ויש כל מיני צבעים, צבע ורוד, זה אומר שהלוח הזה, החומר הזה מגבס, הוא עמיד באש. בסדר? עכשיו, תכונה הבאה, חוזק. חוזק, אנחנו דיברנו, כן? דיברנו שסיד הוא חומר פריך, כן? שכמעט כל חומרי בנייה, חוץ ממתכות, הם חומרים פריחים. זוכרים מה זה חומר פריך? כן, okay. חומר פריך זה בעצם חומר שנשבר ישר, כאילו. נכון, בלי שום מטרה. אתם בחוזק, כן, אתם לומדים. אתם למדתם כבר דיאגרמת מעמד מעבד? מעמד ציבור? למדתם? חבר'ה, תגידו. רק תגידו כן או לא. לא. עוד לא למדתם, כן? לא למדתם? דיפורמציה? דיאגרמות, כשעושים ניסוי מתיחה, או כשבודקים חוזק, כן, אז דיאגרמה מאמץ מעבד, או מאמץ ציבור. כן, למדנו שאחרי מאמץ מסוים, אז החומר כבר הופך להיות יותר פריך. נשבר, כן. כן, כן. אז מה שקורה כאן, אז הוא נשבר בשלב הזה כשהוא עולה, בלי שהוא הופך לשלב הבא, בלי... אין כיפוף. בלי כיפוף, מה שאתם למדתם. אנחנו נדבר על זה הרבה, על חומר פריך, חומר משיך, נדבר הרבה מחצית הבא בחומרים הנדסיים. אתם לא למדתם, כן, חומרים הנדסיים? לא, סמסטר הבא. סמסטר הבא, כן. אז נדבר על זה הרבה, אבל ככה שנכון להיום שחומר פריך שהוא נשבר בלי התראה מוקדמת, כן, בשלב הזה. בשלב הזה בדיאגרמת מאמץ מעבד, מאמץ עיבור. עכשיו, מה אנחנו, כאילו, אנחנו מבדילים בין חוזק לחיצה לחוזק מתיחה. חומרים פריחים הם בדרך כלל לא תמיד, הם טובים בלחיצה וגרועים במתיחה. אז חוזק בלחיצה משהו, גם אל תתייחסו למספרים האלו, זה משהו ממוצע, תלוי באיזה סוג של גבס. היום יש גבס מאוד מאוד חזק שהוא מתקרב לחוזק של בטון, זה פלוס מינוס, אבל ככה רגיל, אנחנו יודעים שהגבס הוא חלש יותר מהבטונים, אז משהו פלוס מינוס 20-30 מגה פסקל. מה שכתוב שחוזק במתיחה הוא הרבה יותר קטן, כן? עכשיו במעבדה שלנו אנחנו בודקים גבס, חוזק במתיחה וחוזק בלחיצה. חוזק בלחיצה זה פשוט מאוד, אנחנו מגבש, שמים גבס, כאילו, עושים דגם של גבס, שמים אותו במגבש, לוחצים עליו, כשהוא נשבר, אנחנו יודעים מה הוא חוזק. בסדר? מה הוא מאמץ? בודקים מאמץ. מאמץ לחיצה עד לשבר. חוזק במתיחה, גם אם אתם תסתכלו בסורוק או בספר, שם מוסבר שעושים איזשהו דגם בצורה
שמונה, משהו כזה, שיש שם צוואר, מותחים, לא עושים את זה ככה. זה היה לפני, אני לא זוכרת ממתי זה השתנה, אבל תקן, מה שיש היום, לא עושים מתיחה רגילה כזאת של חומרים פריחים, לא גבס, לא בטון, לא צמנט, עושים כפיפה. זה מה שאנחנו עושים במעבדה, אנחנו נחפשת משהו להגיד. איך? אתם רואים את זה? כן, הם בתוספת סיבים באסבסט, היום משתמשים בזה כי זה חומר רעיל, לא כאילו... אסבסט זה כאילו, נכון, אסבסט עד היום זה כאילו מבחינת תכונות מכניות, נשמע, מה אני כתבתי אסבסט? כתבתי, כן, מבחינת תכונות מכניות, עד כמה שאני יודעת, אולי יש משהו חדש, כנראה שזה כאן, גם תכונות מכניות, גם מחיר, עוד לא מצאו משהו יותר טוב מאסבסט, כמה שאני יודעת, מבחינת תכונות מכניות. מה שאתה אומר נכון, שזה רעיל, מתי זה רעיל? מתי שזה... ברגע שאנחנו במגע עם זה. אם יש נגיד חור בקיר, ואנחנו כבר במגע עם אסבסט, כי אנחנו נושמים, אם זה בפנים, בפנים, בתוך, ואנחנו שמנו צבע, אז הוא לא רעיל, כאילו הוא לא פולט ככה. אבל אם יש סדקים, אם יש חור, אומרים שהוא רעיל, נראה לי שכבר לא משתמשים מבחינת הזאת. טוב, אולי צריך למחוק באמת. יש כל מיני סיבים אחרים, שמוסיפים לגבס, לבטון, כדי להתגבר על פריחות, כן, שהם נותנים את כאילו שהם שילוב של משהו שאחד ועוד אחד יותר משתיים, כן, שילוב של כל מיני תכונות טובות. גבס הוא פריך, מוסיפים משהו משיך, וביחד מקבלים חומר די טוב, כן, שהוא גם במשיכה יעבוד, כן, שהוא לא ישבור מיד. חוזרת, אנחנו לא בודקים עכשיו במתיחה ככה, את חוזק מתיחה, לא בודקים מה ש... תכונה ישרה, שפשוט אנחנו מותיחים מצד אחד, מותיחים מצד שני, מכשיר, זה מה שעושים למתכות, וגם אנחנו נדבר על זה מחצית הבאה, לחומרים פריחים, א', כאילו הם נשברים מיד, אנחנו ברגע שמתחילים ניסו, הם מיד משברים, ב', כשאנחנו מחזיקים אותם כדי למתוח, אנחנו גם עושים שבר, כי הם פריחים, כן, כדי להחזיק אותם מאוד קשה בלי לשבר אותם, אז מה שעושים היום, היום עושים במקום בטיחה, עושים כפיפה, לא מצאתי משהו יותר טוב מ... טוב, לא משנה. אז נגיד זה חתיכת הגבס שלנו, כן? אנחנו עושים כפיפה, מה עושים? אנחנו פשוט לוחצים כאן. אז מה קורה לנו? שאתם רואים שכאן יש לנו כוחות מתיחה, כן, וכאן יש לחיצה. אז איפה הוא ישבר? איפה שיש מתיחה, כן? כי הוא לא טוב במתיחה. אז ברגע שהוא נשבר בכפיפה, ככה אנחנו בודקים מה הוא חוזק ב... כאילו, אז זה מעיד לנו על מתיחה שלו. בסדר? ברור את זה? שוב, את יכולה לחזור על זה, בבקשה? תראו, אתם רואים? אז נגיד, זה החתיכה של גבס שלי, כן? איך אני בודקת אותו בכפיפה? אני שמה ככה במחבש, כן? ודוחבת כאן, כן? אני דוחבת, הוא נשבר, נכון?
אז מה יש לנו כשאני לוחצת כאן? אז כאן יש לי לחיצה, וכאן יש לי מתיחה, נכון? נכון. נכון? אז איפה הוא ישבר? איפה שיש מתיחה? כי הוא חלש במתיחה, כן? אז ככה חוזק בכפיפה מעיד לי על חוזק במתיחה, כי הוא נשבר איפה שהוא מתוח. בסדר? ברור את זה? כן, מאוד. יש. אז היום בודקים חוזק במתיחה של גבס, חוזק כפיפה. פשוט אנחנו נדבר על זה הרבה במעבדה, אבל ככה שיהיה לכם. עכשיו. גבס מתחזק מהר עקב הידרציה מהירה, מרבית החוזק מיד עקב הידרציה. אוקיי, אז דיברנו על זה, כן? שמהר... איך? עכשיו... הוא הביא... עברו את המיקרופונים. אז אל תכתוב... שולה, הרמקול, שולה. חבר'ה, אתם מדברים איתי או... לא, יש מישהו הרמקול פתוח. אוקיי. אז תסגרו אם אתם לא שואלים, ברגע שאתם תרצו לשאול, אז... בסדר? עכשיו, מה שאנחנו דיברנו, כן, כאן, כשאנחנו דיברנו על תגובה הידרציה, כן, אנחנו דיברנו שאנחנו חייבים להוסיף יותר מים. יותר מים, יותר קל לעבוד. אז גם כאן תמיד יש... שני צדדים של מדליה, כן? אז יש יותר מים, הרבה יותר קל לעבוד עם החומר, אבל פיצוי לזה ירידה בחוזק. למה ירידה בחוזק? אז מה שנתתי לכם כאן, כן? אז שמים יותר מים. מה זה שמים יותר מים? אם אנחנו שמים יותר מים, יותר גבס, אז זה אותו דבר, לא סף. אם לאותו כמות גבס אנחנו שמים יותר מים, אז בדרך כלל מתייחסים לא לכמות המים, כי אנחנו לא יודעים כמה יש לנו גבס, כן? אנחנו מתייחסים ליחס מים-גבס. אז מכאן ועד הסוף המחצית, ועד, אולי אם אתם תעבדו עם חומרים, חומרי בנייה, אז עד הסוף. זה עד שאתם תעבדו איתם, אז תמיד אתם תתייחסו ליחס מים גבס, מים צמנט, כן? אנחנו הרבה נדבר על יחס מים צמנט, כי רוב הקורס הוא מתייחס לצמנט ולבטון, אבל נתחיל מהיום. אז מדברים על יחס מים גבס. אז יחס מים גבס עולה, מה קורה? מים יוצאים. עומר נחלש. נכון, מים יוצאים, מה נשאר? נשארים ניקובים, נשארת ניקוביות, ניקובים, כן? חורים קטנים נשארים. כמובן, חורים לא מוסיפים לחוזק, מורידים לחוזק. חומר נחלש, מה שאתם אמרתם. עכשיו, עוד דבר נוסף, מה שמשפיע על חוזק. שוב, כל מיני תוספות, כל מיני כאילו מוסיפים, יכולים לגרום לזה שחוזק יעלה הרבה יותר ממה שכתוב כאן 20-30. אבל הרבה יותר משפיע יחס מים גבס, כן? כך שזה יהיה בראש. כאן נתתי לכם. זה פשוט ממחקר איך יחס מים גבס. מים גבס, כן, בוטה פאולר, מחליש את הגבס, כן, כאן מאמצים, בסדר? עכשיו, גם במעבדה שלנו, אנחנו לצערי נעשה את זה מכוון, אבל מתישהו אנחנו נפגש במעבדה, כן, תיכנסו, תחושו את זה. אני חוזרת וחוזרת על זה, לי מאוד מאוד חבל שאתם לא עושים את זה שלא. אז אחד מהניסויים, מה שאנחנו עושים, מה
אמרתי שאנחנו בודקים חוזק של גבס, מה אנחנו עושים? מרביבים גבס, שמים אותם לתבניות ונותנים זמן. שבוע הבא באים ועושים את הניסוי. אז חלק מדגמים אנחנו משאירים באוויר, וחלק מדגמים אנחנו שמים במים. ומה שכתוב כאן, ואחר כך אנחנו בודקים מה ההשפעה. מה שאמרנו שגבס מתמוסס, הוא לא התמוסס ככה, כל הגבס שהוא התמוסס, כן? הוא מתחיל להתמוסס, זה לוקח לו זמן, אבל מה? הוא נחלש. הוא נחלש ואנחנו באים למסקנה שבתוך המים, כאילו בסביבה רטובה, אז גבס הוא נחלש. בסדר? זו התכונה שלו. עכשיו, שוב תקן. תקן נותן לנו מצריו. כאילו, איך בודקים? הנה, זה מגה-פסקלים, כן? זה אלו המספרים. כאילו, כאן תקן, הוא מכתיב איך בדיוק לבדוק, מה צריך, איך צריך לעשות. מסם, היחס מים, גבס וכולי וכולי, הוא מאוד מאוד מקפיד איך לעשות בדיוק, בדיוק את היסד של גבס, איך אחר כך לשמור אותה, ומתי בדיוק לבדוק, ואיך לבדוק, ומה גודל הדגם וכולי וכולי. אז וכאן אלו המספרים התקניים בכפיפה ובלחיצה במגה פסקלים של גבס. רגיל, מעוקף, גם רגיל ומעוקף, מה שאנחנו רואים, גם פיצוי, כן? התוספות האלה שאנחנו מוסיפים לגבס כדי לדחות קצת את הזמן התקשרות, על מה אנחנו משלמים, על חוזק, וגם בוחרים מה חשוב לנו. בסדר? מה היה שהם רושמים שם החוזק בכפיפה, הם מתכוונים למתיחה כאילו? כפיפה, מה שאני הסברתי, כן? כי לא בודקים עכשיו, הוא מעיד על מתיחה, אבל לא בודקים עכשיו מתיחה, בודקים בכפיפה. אז אם אנחנו בודקים בכפיפה, אנחנו כאילו בתקן כתוב שזה בכפיפה, אבל מכאן אנחנו יכולים לעשות פשוט השלכה איך הוא עובד במתיחה. אם יהיו לנו, נגיד במבנה שלנו, במה שאנחנו משתמשים מגבס במחצית שלנו, פתאום איזושהי מתיחה, כן, חוזקי מתיחה, כאילו מאמצי מתיחה, אנחנו יכולים לצפות מה אנחנו יכולים כאילו לקבל. המאמצים האלה, כאילו, במגה פסקל, מדברים על מאמצי מתיחה או על מאמצי מתיחה? לא, לא, בכפיפה, זה מה שאנחנו בכפיפה עושים, אני הבנתי שבכפיפה, כאילו, על זה אתה שואל, שבכפיפה אנחנו דוחפים וכאילו אין שטח, אנחנו צריכים לדבר על כאילו ניוטון ולא מגה פסקל, על זה אתה מתכוון? לא, אבל בסדר, אני חושב שזה לא כזה גם רלוונטי. תשאל, יש לנו זמן. לא, אני חושב שהבנתי, כאילו, את מתכוונת שבכפיפה כמו שהדגמת, ובלחיצה פשוט שהם לוחצים כאילו משתי הצדדים. כן, זה מה שבודקים. פשוט כפיפה מעידה על מתיחה, ולחיצה זה לחיצה. בסדר? אוקיי, תודה. שינוי בנפח. כשאנחנו דיברנו על סיד, כן, אנחנו דיברנו על שינוי בנפח בזמן הכיבוי, כן, ואנחנו אמרנו שאם חומר הוא צרוף עד מוות ואחר כך הוא מחבא, אז הוא בתגובה עם מים, הוא פשוט גדל בנפח, כן? אז יש לנו
יכולים להיות צדקים וכולי וכולי, כן? עכשיו, מה יש לנו בגבס? בגבס, בזמן התייבשות מים יוצאים, אז הוא מצטמק. מה זה אומר מצטמק? אז שהנפח שלו קטן. אבל יחסית צמנט וסין, השינוי בנפח בזמן התייבשות מאוד מאוד קטן, כן? למה אני שמתי דגש על זה? ברגע שאנחנו נדבר על צמנט, על בטונים, התכונה הזאת, ואתם יודעים, כן? כשבונים, בונים בית ונותנים זמן להצטמקות, כן? ואז אחר כך עושים את עבודת גמר או משהו, כן? לבטונים. כי בטונים מצטמקים, כאילו ההצטמקות של בטונים מאוד גבוהה יחסית לגבס, כן? ואם אנחנו לא חיכינו עד שהוא יצטמק, וזה לוקח הרבה זמן, אז יש לנו צדקים, אני יודעת, בבת שלנו אנחנו בנינו, עדיין אנחנו צדקים, צריך לעשות עכשיו תיקונים מחדש, כן? כי הצדקים התחילו אחרי חודש, חודשיים. אז בגבס התכונה מצוינת לזה, התכונה טובה שהוא הצטמקות שלו קטנה, אז אין צדקים, בסדר? עכשיו, זה טבעי. אם הוא מתייבש, אז הוא מצטמק, אם הוא סופג מים, אז יש תפיחה, הגדלת בנפח, זה די הגיוני, די טבעי, כן? עכשיו, בהתקשרות, זה נגד האינטואיציה שלנו. אז בהתקשרות הגבס הוא גדל בנפח. אומרים שבערך באחוז אחד. למה זה קורה? אני עכשיו אסביר. חוזרת לכאן, בגלל המבנה שלו. אתם רואים שהמבנה שלו מחתים. כאילו ככה כשמים יוצאים, כשהוא מתקשר, הוא אמור להיות להצטמק, כן? אבל בהתקשרות הנוצרת, המבנה, מה שנוצר, הם מחתים, ואז הם תופסים יותר נפח. אז בגלל זה, דרך אגב, בהתקשות, כאן, איפה שאנחנו רואים שמצלבים, כאן נוצרת תגובה כימית, כאן נוצרת תגובה כימית. אז מזה הוא מתקשר ומתקשה התגובה, מה שאנחנו ראינו היא כאן, איפה שהם נפגשים המחתים האלה. כן? אז בגלל המבנה הוא מתנפח. חוזרים לשינוי נפח. מה שכתוב כאן שאין דבר הזה בצמנט ובסיד, כן? צמנט וסיד בהתקשרות הנפח שלהם קטן. מה טוב לנו? אז זו התכונה שאנחנו יכולים לעשות כל מיני צורות של הגבס וצורות האלה יפות. אנחנו שמים בתבניות מסובכות, כן? והוא גדל בנפח, מתנפח, כן? וממלא כל מיני צורות האלו, אז אנחנו מקבלים צורות של הגבס יפה, מה שמשתמשים הרבה בפיסול ובכל מיני, כן? בדיזיינים של בתים שלנו. אוקיי, גם משתמשים את זה, התכונה הזאת בתיקונים, כן, אם אתם זוכרים, אם עשיתם תיקונים, כן, שמים, יש לנו חור נגיד, שמים חתיכת גבס, וטיפה מתנפח, כן, ואז אנחנו מלטשים, היא ממלאה את החור, ואז מאוד קל לעשות תיקונים. דרך אגב, ניסוי הזה שינוי של הנפח, גם אנחנו עושים במעבדה, ובמעבדה אנחנו נסביר שאנחנו פשוט בודקים איך בזמן התקשרות הנפח שלו גדל.
זה מה שאנחנו דיברנו, שהיחד הצטמקות והגדלת הנפח, הם מתקזזים אחד לשני, וגבס כמעט ולא משתנה בנפח בזמן התקשרות, אז זו הסיבה שהוא לא נזדק. זה גם יתרון שלו מאוד מאוד גדול, וכמובן תמיד, אוי, תמיד יש חסרונות שבטיח מה שכתוב כאן, שהוא לא נדבק, והגדלת הנפח גורמת להתנתקות. בסדר? זה מה שקשור לשינוי נפח וקורוזיה. אתם יודעים מה זה קורוזיה? חבר'ה, יודעים את המושג הזה? מים ואוויר, לא? קורוזיה זה משהו שגורם לחומר לאבד את התכונות שלו. קורוזיה יכולה להיות מה שאתם אמרתם, מים, אוויר, או עם חומר איזשהו שהוא לא טוב לחומר הזה, שהוא נגיד מגיף אותו. בדרך כלל בחיים יום יום, אנחנו כשמדברים על קורוזיה, מדברים על חלודה. כן, אנחנו מחליד, אז זה קורוזיה, כן? זה מה שקשור לפתחות ברזיליות. כן, חומרים אחרים, זה לאו דווקא חלודם, שהוא מאבד את התכונות של החומר שלו ב... בכימיה, תגובה, אלקטרוכימיה וכולי, כן? כאן גבס, מה שאנחנו ראינו לפי הנוסחה הכימית שלו, הנה, כאן, אתם רואים? שהוא מלך, כן? גבס הוא מלך. אז אם אנחנו ניקח חומר ברזילי, כן, ונשים במים המלך, אנחנו נראה שהם הרבה יותר, או במלך ככה, שהם החלידו הרבה יותר מהר, כן, ממה שהם רגיל. אז הוא פשוט לא טוב למתכות ברזיליות, אז בגלל זה אם אנחנו משתמשים, אם אנחנו צריכים להשתמש גבס ומשהו מברזל, אז מגולבנים, יודעים מה זה מגולבנות? פשוט שמים ציפוי נגד החלדה. בסדר, או שמים צבע, אז כך שלא תהיה מגע ישירה בין גבס למשהו שמברזל, כן. אותו דבר, אם אפשר להחליף, אז מחליפים, במקום פלדה פלסטי, פשוט גבס וברזל הם לא חברים. בסדר, לזכור את זה. אותו דבר לצמנט, אם הוא ברטוף, יש לנו גבס וצמנט רטוף, אז גבס גורם להתפוררות, זה גם קורוזיה, כן? התפוררות של הצמנט זה גם קורוזיה, זה לא רק חלודה או משהו. בסדר, גם להיות זהירים מזה. בסדר? וסיכום התכונות. שיקום התכונות, מה שאנחנו דיברנו, שייצור זול, חומר יחסית זול, הבתים מגבס הם נושמים, אז בידוד אש, בידוד אקוסטי, בידוד תרמי, כל זה שמאוד מאוד נוח לעבוד איתו, להשתמש בו. גם לבן הוא יפה, גם, כן, לא דיברנו על זה, אבל אנחנו יודעים, כן, שעבודת גמר מאוד מאוד קלה, כי הוא חלק, לבן, אפשר להשתמש בו כל מיני. גם קל, כן, גם קל לעבוד איתו, אז יש לו הרבה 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 יתרונות, וכמובן שיש לו חסרונות, מה ש... רגיש לרציבות, מה שאנחנו דיברנו, חומר פריך וקרסיבי, כן, מה שאלו החסרונות שלו.
וכמובן יש תמיד כל מיני פתרונות לחסרונות האלו. אז אוקיי, מוצרי גבס. מוצרי גבס בדרך כלל בארץ, זה מה שאני אומרת, זה מה ששימושי בארץ, משתמשים בבלוקים של הגבס. בלוקים של הגבס היום מאוד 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 שימושים, מאוד קל לעבוד איתם. כאילו קלים להרכבה, קלים לייצור, לעבודת גמר, מה שכתוב פנייה מהירה, וכמובן החסרון, גם בידודים אקוסטיים, טרמיים, אז חומר טוב, אין מה להגיד, גם חומר הוא חומר טבעי, כן, שהוא לא רעיל, לא. אז החיסרון שלו רגיש לרטיבות, אז לא משתמשים בחוץ, מה שאתם רואים כאן, לבן זה רגיל, ירק רק, זה חומר שהוא נגד רטיבות, כן, שיש, שמוסיפים כל מיני תוספות שהם דוחים מים, כן, דוחים רטיבות. לוחות גבס גם מאוד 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 שימושים בארץ, גם קל לייצור, אפשר לעשות כל מיני, קל להרכבה, לעשות כל מיני גדלים, כן, אתם יודעים איך עושים, כאילו גבס, שמים קרטון, שופכים גבס על הקרטון הזה, שמים מלמעלה עוד קרטון אחד, אז ועושים את זה, כאילו אפשר לעשות, אחר כך חותכים ומקבלים גדלים של לוחות, מה שאנחנו רוצים. כאן נתתי... מה, יש לי שאלה קטנה? כן, כן. מה מוספים ללוחות גבס שהם יהיו עמידים מפני מים? כמו שאני זוכרת, אני... כל מיני פולימרים שהם דוחים מים. по полимерам, не ради. Они лёзу хэрэд шмот, а вэлэ зэмэш они карэцэ, они лёу метасэкэд бэзэ, рак кэлю. Маши карэцэ зэ метаньэнэнкэ, они метасэкэд им хумарим. Кэн, а вэлэ не ради, шэ полимерам, маш мот шэр полимерам лёзу хэрэд. אוקיי, תודה. בסדר? הנה, אתם רואים שאפילו יש, מה שירק רק, זה אפשר, הנה כתוב כאן, לוג ירק רק, עמיד בלחות, כן? זה רק לאמבטיות, למטבח, איפה שאין מגע ישירה של מים, יש עדי מים, כן? הנה, אתם רואים כאן בכחול, כתוב שלקירות חוץ, אפילו את זה יש, אפילו יש גבס לקירות חוץ, אלא אפילו יש גבס שבמגע ישירה המים הוא עמיד, זה מאוד מדהים. טוב, שוב, חסרונות אותם חסרונות, כן? חבר'ה, כל מיני כך שיהיה בראש, כל תוספת זה כסף, כן? רגיל זה מחיר אחד, תוספת זה תמיד זה כסף, אז צריכים לחשוב, לעשות חישובים, מה כדאי ומה לא כדאי להשתמש. בנוסף, אני זוכרת ש... אפילו עכשיו אני שאלתי את בעלי, למה אנחנו בנינו בית, ואז אני כאילו לא התעסקתי ככה בחומרי בנייה, אז לא התערבתי מה הם בחרו לי חומרי בנייה. אז... עכשיו שאלתי למה אנחנו עשינו קירות פנימיות בבית מבטון ולא מגבס. התשובה, ואני חושבת שמה אתם חושבים, מה התשובה? כאילו גם אתם כשאתם תחשבו, כנראה שהתשובה תהיה אותה תשובה. כן, למה החלטנו לעשות מבטון ולא מגבס? איך? אקוסטיקה. אקוסטיקה? חוזק.
חוזק, כן חוזק, כי אם אנחנו נרצה משהו לתלות על הגבס, קירות, כאילו לתלות על הקיר, נגיד מדפי ספרים, כן, שהם די כבדים, אז קירות מגבס הם לא יעמדו. וזה לא נכון מה שעכשיו, כן? עכשיו אפשר לבנות מלוחות, כאילו לוחות חזקים, כן? גם זה כסף, כסף זה כסף. נראה לי, אני לא בדקתי, נראה לי שמגבס זה יקר יותר. אם להשתמש גבס טוב, כן? שהוא חזק וזה, זה יקר יותר. אבל שאר, גם לוחות חזקים, גם כאילו בלוקים חזקים שמשתמשים גם כל מיני תוספות, אז חוזק יכול להגיע, כאילו זה לא אמורה להיות סיבה, לא להשתמש בבלוקים גבס, בלוחות גבס, מחיר כן, וגם צריך לחשוב האם כדאי, אבל במה טוב, נושמים יותר טוב ממה שבבטון, וגם בידוד טרמי, בידוד אקוסטי, אז בסופו של דבר אולי אנחנו חוסכים בזה. טוב, תחשבו על זה כשאתם תבחרו חומרים. עריכים אקוסטיים. עריכים אקוסטיים, מה שאני, כמה שאני יודעת, בארץ משתמשים רוב העריכים האלו, מחוררים, שפשוט שעושים בידוד. אקוסטי, כן, בידוד קול. יש דבר הזה, אני לא יודעת, לא ראיתי שבארץ עושים, אז זה יכול להיות שיש, רק שאני לא יודעת את זה, שמה שעושים, לוח גבס, ובפנים שמים משהו שהוא בולה את הקולות, כן? צמר אבן, צמר זכוכיתי וכולי, כן, שהוא בלי קולות, שהוא גם בידוד טרמי עושה. בסדר? Yeah. עכשיו, תיך, שנייה, מים, יש לנו זמן. תיך גבס גם. עכשיו יותר ויותר משתמשים בזה, כי קל לעבוד איתו וכולי, הוא יותר ויותר מחליף תיך CD, כן? מה שכתוב, כי הוא לא נסדק, תיקון קל. חסרונות אותם חסרונות שהוא לא יציב, או לא יציב לרציבות, כן? אותם כחסרונות כמו שיש, כן? עכשיו, עוד איפה שמשתמשים גבס, מוסיפים אותו לעיסה צמנטית, ועל זה אנחנו נדבר, כשאנחנו נדבר על צמנטים, אז אנחנו נדבר על גבס, למה משתמשים בו, למה מוסיפים בו, אבל ככה רוב מוסיפים כעיכוב התקשרות, אם בדרך כלל בעיסה צמנטית מוסיפים גבס בייצור של צמנט. והיום אנחנו, אני מסתכלת על זמן, היום אנחנו נספיק לדבר, נתחיל לדבר על צמנטים. כן, גם כאן תקן שהוא מדבר על תכונות של מוצרי גבס, וכאן כאילו עם תקן ענק, אני לא הוספתי אותו, כך שאתם תדעו שיש תקן 1490, שהוא מדבר על תכונות של מוצרי גבס. זהו, בעצם זה מה שהיום אני רציתי להגיד על גבס, אם יש שאלות, תשאלו, ואם אין, אז אנחנו נעבור לייצור של צמנט, לצמנט. איך? יש הפסקה היום? הפסקה מה? אנחנו עושים הפסקה פספסתי הפסקה?
איך אנחנו החלטנו? עושים הפסקה בשתיים וחצי ואחר כך עוד 45 דקות, כן? סבבה. אתם רוצים שעכשיו אנחנו נעשה הפסקה ואחרי הפסקה נדבר על צמנט? לדעתי במקום להתחיל נושא חדש, לעצור עכשיו ועד נתחיל. אז בואו נעשה, אז בואו נחליט מתי אנחנו חוזרים, עכשיו 2:20, ועוד חצי, 14:50? כן? 14:50 חוזרים, בסדר? שאלה. כן, כן. מצוין, תודה. לגבי המבחן, יש פה די הרבה מספרים, האם אני צריך לזכור מספרים של כל מיני תקנים? לא, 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 מספרים של תקנים לא, בואו נעבור שאלה טובה, בואו נעבור ככה מהר, מה צריך לזכור? איך? איך מספרים האלה? איך? איך מספרים האלה? קשה להשיג אותם. תקנים? לא התקנים, לא יודע, יש איזה ספר ישן שפרסמת, הוא מאוד קשה להשיג אותם. סורוקה? תראו, בדרך כלל סורוקה, עכשיו אתם לא באים לקמפוס, כן? אז בדרך כלל סורוקה יש במעבדה, ומה שאני יודעת, זה כאילו לא טוב להגיד לי, אבל מה שיש, מסתובב אצל סטודנטים החום ספר בצורה אלקטרונית. פשוט תשאלו, אבל תראו, אתם לא חייבים. לא יהיה משהו מעבר מה שיש בהרצאות, כן? יש גם ספר אגודה. מי שרוצה, אני יש לי ספר אגודה ויש פה את רוב הדברים יחסית. תראו, ספר אגודה, אני דבדבתי אותו, נראה לי שספר מצוין. אם יש שם טעויות או לא, אני לא בדקתי אותו. נראה לי ש... יש גם את רוב הדברים שאת מדברת בארצה, יש פה את רוב הדברים. כן, כן, כי סיכום מה שאני ממליצה, ברגע שאנחנו נגיע לקראת המבחן, נדבר על זה. מה שאני ממליצה, אבל עכשיו איך לעבוד נכון, אז כמו שאתם עושים, לשתף פעולה בהרצאה, לשתף פעולה במעבדה, לשאול שאלות, חומר הוא לא קשה, אתם יודעים שהוא לא קשה, הוא לכתוב דוחות בעצמם, אפילו זה יהיה לא כזה, להשתמש ברפרנסים, כן, מה שרן אמר והוא קרא לזה רפרנסים, אוקיי? אז בסדר, תשתמשו, אם יש לכם, תשתמשו, אבל אל תעשו copy-paste ותגישו לי. אז תעבדו, אז אתם תגיעו מוכנים לקראת המבחן. מה שישאר לכם, לעבור ככה על הרצאות, וכסיכום לעבור על ספר אגודת הסטודנטים. לדעתי ספר אגודת הסטודנטים מצוין כחומר סיכום. יש שם סיכומים, מה שאני ראיתי, מסוכם בצורה יפה. מה שכן, אני אעלה מבחנים משנים קודמות, אני אעלה עוד מעט. גם תעברו על מבחנים, אבל מה המבחן שלנו יהיה מבחן אמריקאי? מבחן מקוון ומבחן אמריקאי, ומבחנים בשנים קודמות הם מבחנים פתוחים, לא אמריקאים. אז אני ואלה, אנחנו נכתוב מבחן לדוגמה, כאילו זה לא משהו שאתם תהיו מוכנים ככה נפשי למבחן, כמובן שאלות עם שאלות, אבל ככה לצורה של מבחן אמריקאי, מה שיהיה אצלנו, כך שאתם תראו צורה, בסדר? וכמבחן לדוגמה אני אעלה לקראת סוף הסמסטר, בסדר? עכשיו, מה צריך לזכור מכאן? מה שאני אמרתי, אנידריד, אמידריד ונוסחה כימי, זה צריך לזכור. דיידריד, נוסחה כימי צריך לזכור. בסדר? מקורות, זה קל מאוד לזכור. תהליך ייצור, בגדול, שחציבה, כאילו שמורכב מדיידריד וכל מיני תוספות, כמובן שלא כל התוספות האלה צריך לזכור, אין טעם, כי אנחנו יודעים מה בגבס שלנו, איזה תוספת, כן? כך שכל מיני תחמצות, כן? שיש זיהומים בו, תהליך ייצור, כן? שאיך עושים תחינה, קלייה, טווח הטמפרטורות שהוא נמוך, כאילו טווח הטמפרטורות צריך לזכור, מה קורה בקלייה גם צריך לזכור,
בסדר, אבל זה די פשוט, מים יוצאים, כן, מחממים מים יוצאים. כן, גם כאן, טווח הטמפרטורות. אוקיי, זה לא, זה תקן, שיקום, אין הרבה, כאילו, מה תהליך התקשרות צריך לדעת, כאילו, מה קורה בהתקשרות שזה התגובה הידרציה, צריך לדעת זה וזה, צריך לדעת זה פשוט. כאן, זמני תחילת התקשרות, לא צריך לדעת בדיוק שתקן אומר ששש דקות, כן? אבל פלוס מינוס טווח, כמו שכתוב כאן, 10-15 דקות, 20, לפחות טווח הזה. בסדר? יתרונות, חסרונות, כמובן שצריך לדעת. תכונות שהוא עמיד באש, צריך לדעת חוזק, כמו שאנחנו דיברנו שהוא יותר טוב בלחיצה ממה שבמתיחה, במה תלוי חוזק, בחוזק שלו שיחס מים גבס משפיע על חוזק, זה כן צריך לדעת, שברציבות חוזק יורד צריך לדעת. מספרים האלה כמובן לא צריך לדעת, רק לדעת שתקן נותן לנו, כאילו, מגביל אותנו בחוזק, כן, שינוי בנפח, כן, צריך לדעת, כאילו, לדעת מה קורה עם נפח כשהחומר מתקשר, בסדר? שהוא קרוזיבי צריך לדעת, יתרונות כבר יודעים, חסרונות יודעים, מוצרי שאיפה משתמשים גם צריך לדעת, בלוקים, לוחות, עריכים, אין כאן הרבה. אוקיי, זהו. כאילו, מספרי תקנים לא צריך לדעת, כן? כך, אני נותנת לכם ברגע שאתם תעבדו, שאתם תדעו לאן לפנות, שפשוט זה לעבודה. שיש תקן כזה ומה... אז מבחינת מספרים, מה שראיתי שאת אמרת רק לזכור את המספרים ש... כפופים לתהליך, רק כאילו טמפרטורות, כמה זמן. כן, כן, ומשהו, כאילו, כן, כן, זה טמפרטורות, נכון, לתהליך. כמה זמן בערך הולכת התקשרות של החומר, כמה זמן בערך לוקח. זהו, זה אין הרבה. כאילו, מה שיחסית הגיוני. צריך לזכור, מה שלא הגיוני, לא דורשים מכם. מצוין, תודה. בסדר? טוב, אז 10:50 נתראה, כן?
חבר'ה, מתחילים? נחתם קצת? חזרנו. ושומעים אותי, כן? אז נתחיל צמיין. צמיין זה מה שאנחנו צמיין, בטון, כמעט עד סוף הסמסטר, אנחנו נדבר על חומרים האלו. אז צמיין פורטלנד, כן, זה מה שאנחנו משתמשים בארץ, וזה הצמיין שהכי שימושי בעולם. כן, מה זה צמיין? למה אנחנו משתמשים? צמיין, כמו שאנחנו דיברנו, שזה חומר מלטה, ואנחנו משתמשים כדבק. מה הוא עושה עם הצמיין? רוב השימושים של הצמיין זה בטון. מה הוא עושה? הוא מדביק אגרגטים, וכך אנחנו מקבלים בטון. כן? שכתבתי, אפשר להשתמש דבק, אבל הוא יקר, כן? אז אנחנו משתמשים בצמיין. סתם, זה לא, כן? אז... אוי, שנייה, אני לא מקליטה שנייה אחת, אני רק... я отцарце кен о не маклита от ло маклита ло маклита ло шняхат ла мани лора так лата шняхат шняхат а не рак а фошему стоп рекодинг ло маклита катув ли стоп рекодинг ло катув шени хуля ля клит אז כנראה שמקליטה. מה אתם רואים, שאני לא מקליטה? את לא מקליטה. מה אני עושה? Do you want to stop cloud recording, מה שהוא כותב? אני עושה yes, ואחר כך אני אקליט, כן? לא, לא, אל תנתקי, כי אז יעשה לך שתי הקלטות אחר כך. מה לעשות? תראו, אין לי אפשרות... תנסי לעשות הפסקה להקלטה, אבל לא לכבות אותה, כאילו. תעצור לרגע, מה שנקרא. שנייה אחת, אבל אין לי. שנייה, יש לי breakout rooms, resume, resume recording אולי? כן, הנה, מקליט. יש? מקליט, יפה. טוב, תודה. אוקיי, אז... צמנט, מה שאנחנו דיברנו, הוא חומר דרובילי, ואתם כבר יודעים, כן? יודעים למה. תגידו, למה? מה שכתוב בכחול. חבר'ה? מה שכתוב, אוקיי, יודעים. טוב, אז כל זה אתם יודעים, מתקדמים. הפטנט לצמנט הראשון כתב מהנדס ג'וסף אספיד, והוא נתן שם צמנט פורטלנד. אמנם שזה לא היה צמנט, זה היה סיד הידרוביל, אבל ככה זה נשאר שם. הצמנט אמיתי היה ב-1900, לא זוכרת, בתחילת, אם אני לא טועה, אבל הרבה יותר אחרי זה מה שאספיד עשה, אבל הוא נתן שם ושם נשמר ככה. ממה מורכב הצמנט? אלו החומרים, כאילו רוב, בדרך כלל הוא מורכב מחומרים האלו, ואחר כך מוסיפים גבס. אבל מה אנחנו, מקור של החומרים, סיד, כמו ש... אותו דבר כמו שלסיד, כמו שאנחנו דיברנו, אבן גיר, כן? ולתחמוצות האלו, סיליק, אלומינה ותחמוצת ברזל, המקור באדמת חרסית. כתוב כאן. לא אמרנו בשיעור קודם, כאילו לפני הפסקה, שגבס בעייתי שהוא יבוא עם בטון. כן, אבל מוסיפים בו כמויות קטנות, והוא מגיב, וככה שהוא כמעט ולא מפריע. בסדר, הוא נמצא בתוך, בכמויות קטנות הוא נמצא בתוך הצמנט, מה המטרה של גבס שהוא מעכב התקשרות. אנחנו חייבים. גבס, אילו היינו יכולים להיות בלידו, כי הוא בעייתי, ואנחנו נדבר על זה כשאנחנו נדבר על קיימות של בטון, אנחנו נדבר על גבס. הוא
הוא נוצר הרבה בעיות, אבל אין מה לעשות, אנחנו חייבים אותו. בסדר? פשוט המטרה שלו שהוא מעקב התקשרות. בסדר? אז המשחק בין חומרים האלו נותן לנו תכונות של הצמנט, וגם אם אנחנו רוצים איזשהו תכונות מאוחדות, יש לנו כל מיני תוספות, ואנחנו נדבר במשך הקורס על זה. כן, איך מייצרים צמנט. אז מאוד פשוט, או כאילו פשוט להגיד, כן? לייצר זה לא כזה פשוט, אבל להגיד זה מאוד פשוט. לוקחים אבן גיר, לוקחים אדמת חרסית, שמים, לא ככה אבנים, כן? ברור שטוחנים, שמים לתנור, אתם רואים טמפרטורות מאוד מאוד גבוהות, כן? 1400, כאילו זה... שוב, אם אתם שואלים, אתם לא חייבים לזכור 1450, אתם חייבים, כן, לשמור, לזכור את הטווח. משהו סביב 1400, 1500, זה גם תלוי מסוג הצמנט, וכאילו, לעשות את זה, זה דורש הרבה כסף, כן? לחמם עד הטמפרטורות האלו. אז בגלל זה המרכיב הכי יקר בבטון זה צמנט. ואנחנו נדבר במשך הסמסטר על זה. בסדר? אז אנחנו מקבלים קלינקר. מה זה קלינקר? זה מקבלים אבנים כאלו. זה הקלינקר. כדורים כאלו. אחר כך מוסיפים גבס וטוחנים ביחד, ואנחנו מקבלים צמנט. בסדר, כאן טיפה יותר מפורט, אבל על אותו דבר, כן, אבן גיר, אדמת חרסית, טוחנים, חומרים, אם אנחנו צריכים עכשיו הזמן להוסיף אותם, כליה, קלינקר, גבס, טוחנים, מקבלים צמנט. בסדר? זה התהליך. על קלינקר דיברנו, שזה משהו שאנחנו מקבלים בייצור הצמנט ואחר כך טוחנים את זה. אני רוצה להראות לכם, לפני שאנחנו נעבור, רוצה להראות, אתם יודעים, כן, שאצלנו המפעל הגדול, הכי גדול והיצרן של הצמנט, זה מפעל נשר, ויש להם סרט נחמד, אני רוצה להראות לכם את הסרט, איך מייצרים צמנט. פתחתי, כן, זה. אתם, שנייה, לא. שנייה אחת. נו. יושה. אז מה אני עושה? שנייה, אם אני רוצה... אנחנו רואים את המסך שלך, את רוצה להפעיל. רואים, כן? רואים את הסרט? רואים. יפה. אז בואו נסתכל, כי הסרט מאוד נכון. תגבירי רק שנשמע. ככה? להגביר, אם את רוצה שנשמע, אם לא לוקחים. אתם לא שומעים קול? תגבירי בסרטון, יש שם... כאן. שומעים? לא. לא שומעים? לא שומעים? לא. למה? אני הגברתי עד הסוף. הוא לא יגיד משהו חדש, אולי... אתם לא שומעים, כן? כשאני מפעילה אותו. זה חשוב שנשמע, כי זה נראה כמו סרטון. לא, אין שם משהו כזה שצריך לשמוע. אם יהיה משהו, מה שאני לא אמרתי, אז אני אוסיף, בסדר? אבל אין כאן משהו.
זהו בעצם. הכל מה שאנחנו דיברנו, ראינו עכשיו, כן? לא אמרו משהו חדש ככה, אבל אם, אתם שומעים אותי עכשיו? שומעים. אז באתר נשר, אם אתם מעניינים ככה להרחיב ידע על הצמנט, באתר נשר, אתר מאוד נחמד, אני ממליצה, אתם שם תקנים, סוגי צמנט שהם יוצרים, ומה אומר כאילו כל זה. אפשר להיכנס ולקרוא משם הרבה הרבה מידע וזה די מעניין. בסדר? אז בואו נמשיך. צמנט, פורטלנד מרכיבים. אוקיי, עכשיו טיפה אני יודעת שסטודנטים לא אוהבים את זה, אבל אין מה לעשות, זה צריך לדעת. המרכיבים הראשיים של... אנחנו עכשיו לא רואים את המצגת. לא רואים מצגת. ש... רואים? כן. שנייה אחת, אז לא היה שום דבר חדש. כאן הגענו לשלב הזה, וחבר'ה, את זה אתם צריכים לדעת. אז אלה מרכיבים ראשיים של צמנט, כן? בערך לא בדיוק 90%, כמו שתמיד, בערך 90% הוא מורכב מהמרכיבים האלו וסימונים. בואו עכשיו נלמד. זה פשוט מאוד. סידן, מה שדיברנו כאן, שהוא מורכב מהאלמנטים האלו, כן, אז בואו נראה עכשיו. יש לנו סידן, מסמנים את זה כסי, כאות ראשונה. סיליקה, S, אלומינה, A, תחמוצת ברזל, F, מים ב-H, אז פשוט צריך להיזכר גם מרכיבים האלה וגם קיצורים האלה. כי אנחנו נדבר על זה הרבה, ואתם מספרים ואומרים מה שאתם לא תקרו, אתם תראו את זה, זה נהוג בכל העולם לסמן את זה ככה, אז זה פשוט צריך לזכור, כן? אז לא ככה מסידן, כן? מהמרכיבים האלה, מה זה אומר? שיש לנו כאן C, כמו שאנחנו רואים, C3S, מה זה אומר? שזה שלוש מולקולות של סידן ומולקולה אחת של סיליקה, כן? טרי קלציום סיליקט, גם טרי זה שלוש, כן? זה בלטיניות, בשפת לטיני, אז טרי קלציום סיליקט. חבר'ה, זה ברור? כן. Yeah. מה שאני הסברתי. אז אם זה ככה, זה ברור, כן? שזה די קלציום סיליקט. זה אתם לא חייבים לזכור, פשוט אתם צריכים לדעת מה זה אומר. כן, שזה כאן שתי מולקולות של סידן ומולקולה אחת של סיליקה. בסדר? טרי קלציום אלומינט. אותו דבר. שלוש מולקולות של סידן ומולקולה אחת של אלומינה. טרי קלציום אלומין פיריד. תטרה. ארבע, כן? ארבע מולקולות של סידן, אלומינה, תחמוצת ברזל. בסדר? השמות המקובלים, זה גם אתם צריכים... מה יהיה לגבס? גבס זה כתוספת, זה קצת מוסיפים. אנחנו עכשיו מדברים על מרכיבים ראשיים. אחר כך אנחנו נדבר על מרכיבים משני, אז נדבר על כל מיני תוספות. כן, אם נדבר, אנחנו נחליט עם אלה, אם אנחנו נחליט, כאילו, נכניס את זה לחומר או לא. אני... לא בטוחה, אולי לא נכניס, אני היום רוצה לדבר איתה. בסדר? בינתיים אני לא אגיד לכם על תוסף, כאילו, על 10% מה שנשאר, והיום אחרי שיעור, אני לא הייתי בטוחה אם אני מגיעה לזה, הגעתי. דבר, אם אנחנו נכניס עוד, נסביר לכם על 10% מה שנשאר או לא. בסדר? אז עכשיו ככה.
את זה גם, כאילו הטבלה הזאת ש... הם לא חייבים לזכור את המספרים האלו, ככה שלדעת בגדול. כן? חומר הכי, הכי, מה שיש אותו הרבה, זה טרי קלציום סיליקט, כן? וקוראים לזה אליט. אליט אתם צריכים לזכור. בעצם מה אתם צריכים לזכור? C3S, וש... מה זה אומר? אתם לא חייבים לזכור שזה טרי קלציום סיליקט, אתם חייבים לזכור שזה אליט. בסדר? אותו דבר כאן. די קלציום סיליקט, מה שאתם צריכים לזכור נוסקה, ושזה בליט, ושיש אותו, אנחנו במשך שיעורים נדבר על זה הרבה, ולסוף הסמסטר אתם תזכרו את זה. בסדר? היה? כן. המבחן אמריקאי או שהוא פתוח? אמריקאי. תודה. אוקיי, אז גם לזכור שאלה מתוך ארבע מרכיבים, אליט ובליט, יש אותם רוב, כן? ואנחנו נדבר אחר כך למה זה ככה, למה ככה החליטו, וכאילו בכל דבר יש היגיון. ככה. מה שאתם תזכרו, שאליט יש אותו יותר, אחר כך בליט והרכיבי הכימי, בסדר? סימונים שלהם. אחר כך טרי קלציום אלומינט, אין לו שם מקוצר. בסדר? אז אותו לזכור ככה, כמו טרי קלציום אלומינט, כמו שבנוסחה. וצילית, שזה טרי קלציום אלומינופירית, שם כזה ארוך, אתם לא חייבים לזכור, רק נוסחה, ונוסחה מקוצרת, ושם שזה צילית. וגם לזכור שארוב זה אליט ובליט, וטרי קלציום אלומינט, וצילית זה פחות. בסדר? גם כמו שכתבתי כאן, המשחק בין האחוזים האלו, הם תמיד יש. כל הארבע חבר'ה האלו תמיד יש בצמנט. כמה בדיוק באחוזים זה המשחק. אז ממשחק הזה אנחנו מקבלים כל מיני תכונות של צמנטים, ונדבר על זה. עכשיו, כאן, אם אנחנו נסתכל במיקרוסקופ אלקטרוני, זה פשוט לידע כללי, זה אתם לא צריכים ככה, שככה זה נראה במיקרוסקופ, את החברים שלנו, המרכיבים של צמנט. זה במיקרוסקופ אלקטרוני, ואם אנחנו נסתכל על צמנט במיקרוסקופ אופטי, זה מה שאנחנו נראה. בסדר? פלוס מי. אוקיי, נחזיר רגע על השקופית הקודמת. איך? זה? שנייה. כן, תודה, שנייה. אני אליץ לכם את המצגת. וחבר'ה, אנחנו הגענו לתהליך הידרציה, לא מהר היום הלך, לפעמים אתם רואים, לפעמים לא ציפיתי להתחיל את זה. פשוט זה תהליך הוא די ארוך, הרבה לדבר על זה. בואו נסיים כאן, כן? וכאילו ממה שאנחנו נתחיל שיעור, הבא זה, כן, אנחנו, מה שאנחנו עושים, כן, אנחנו קנינו צמנט בחנות, קנינו אבקה שמורכבת מאליט, בליט, קלציום אלומינט וצילית וכל מיני תוספות אחרות. מה אנחנו עושים בבית? אם אנחנו רוצים לעשות משהו מצמנט, אז אנחנו מוסיפים מים, כן? אם אנחנו רוצים לעשות בטון, אז אנחנו מוסיפים גם אגרגטים, אבל כאן אנחנו מוסיפים מים וחול, כן? אבל מים, מים וצמנט זה מה ש... עושה את ההדבקה, כן, הוא מתקשר והוא מדביק את החול והאגרגטים שלנו. אז יוצרת תגובה הזאת, וניכנס אל התגובה הזאת, שהוא רבה אולי, כי לא רוצה להתחיל עכשיו משהו כבד כזה בסוף השיעור. בסדר? אז בעצם סיימנו, אם אין לכם שאלות, אז סיימנו. תודה רבה. טוב. תודה רבה, מאיה.
תודה רבה, מאיה, שבת שלום. שבת שלום.